שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-12 לינואר 2016. היום, כל היום, ירח שחור, לא יום להתחיל בו דברים חדשים, יום לדאוג לטקטי ולא לאסטרטגי. הירח היום צמוד לכוכב סרס בדלי. מה זה אומר בעצם? היום מדבר בעיקר על מציאה של חיבור רגשי והזנה רגשית בדרכים חדשות ומתקדמות יותר בחיים שלנו. כל זה מקבל גם משנה תוקף מכוכב מערכות היחסים, הסיפוק, האהבה, הכספים, ונוס שנמצא בהיבט משולש לאורנוס, ששוב מדבר על זה שהגיע הזמן שאנחנו נכניס לתוך החיים שלנו דרכים חדשות, אינדיבידואליות לנו, מתקדמות, להביא לסיפוק מחודש, גדול, גבוה יותר בתוך החיים שלנו. אז היום זה יום לחשוב מחוץ לקופסה, זה יום לקחת את אותה אינדיבידואליות שיש בכם קדימה, ודרך זה להגיע למצבים שבהם אתם אומרים, וואלה, עשיתי לעצמי טוב בעצם העובדה שחשבתי ככה ופעלתי ככה היום. זה לא יום להישאר בתוך הקומפורט זון שלנו, זה יום דווקא לחבק את השינוי. אז תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לכם יום מענה, תזכרו שכל הסיפור הזה יכול להיות מאוד מרגש ומלהיב, ואמן שיהיה ככה בשביל כולנו. תודה שהקשבתם, להתראות.